אני שלום שמחון, בן 53, מתגורר במושב אבן מנחם שבגבול הצפון. נשוי ואב לשניים. התחלתי את דרכי הציבורית בחינוך בני נוער. בשנת 1993 נבחרתי למזכ"ל תנועת המושבים. ובשנת 1996 נבחרתי לכנסת ה-14, ומאז אני מכהן כחבר כנסת מטעם מפלגת העבודה. בממשלת שרון הראשונה מוניתי לראשונה לשר החקלאות. בכנסת ה-16 כיהנתי כיושב ראש ועדת הכלכלה ועסקתי בעיקר בקידום תחום הצרכנות בישראל. בממשלת שרון השנייה כיהנתי כשר לאיכות הסביבה. בכנסת ה-17 וגם בכנסת הנוכחית אני מכהן כשר החקלאות. זו הקדנציה השלישית שלי כשר החקלאות. בשנים אלו פעלתי להסדרת ענפי חקלאות מרכזיים כדי להתאימם לחקלאות העתיד. פעלתי לחיזוק ופיתוח המגזר הכפרי ולביסוס תעסוקות חלופיות לחקלאות. המהפכה העיקרית שהובלתי במשרד היא הפיכת החקלאות הישראלית לחקלאות ירוקה באמצעות הפחתת שימוש בחומרי הדברה, צמצום הנזקים הסביבתיים הנגרמים כתוצאה מפעילות חקלאית, תוך מחויבות לשמירת השטחים הפתוחים, היערות והעצים. לצד זה, אני פועל למען הצרכן הישראלי, כדי להבטיח שהתוצרת החקלאית בחנויות תהיה באיכות גבוהה. אנחנו ממשיכים להשקיע במחקר ובפיתוח כדי לשמר את מעמדה של החקלאות הישראלית כחקלאות מובילה בעולם.